שלום, אני אלי מתתיהו, יוזם, מפיק, מנחה אירועים בתחום התרבות, ובנוסף לכך אני עורך ומגיש תוכנית אישית ברדיו ירושלים. במשך השנים יזמתי, הפקתי והנחיתי אירועים רבים, כמו שאמרתי, בתחום התרבות, בעיקר אירועים מוסיקליים, אירועים שבהם משתתפים אומנים מתחומים שונים של אומנויות הבמה. כמגיש, כמנחה וכמראיין, חשוב לי במיוחד לתת דגש על צורת ההגשה, על הנימה הנכונה שתתאים את עצמה לטקסט, לתכנים של הטקסט. כך, למשל, לעתים אני משתמש בפאתוס, לעתים ברשמיות ממלכתית, ופעמים אחרות אני משחק על הבמה או ברדיו. אני מקווה שיהיה לי הזדמנות שבאחד הימים הקרובים אנחנו נזכה לשתף פעולה אצלי ברדיו, בטלוויזיה או על הבמה. ובינתיים כל מה שיש לי לומר לכם זה שלום ולהתראות.